אתמול, בסוף השיעור, אז אה, אוהד ניסה להראות לנו איזושהי אה, נוסחה לחישור שטח משולש, וזה מאוד נחמד, כן, שאנשים ככה מחפשים, אה, אה, מתעניינים לבד, ומנסים אה, למצוא דברים נוספים מעבר למה שאנחנו עושים, אז, אז בואו, אני רוצה ש... ובכלל, זו הייתה דוגמה טובה כזאת, תוך כדי הניסיונות, פתרנו כבר תרגיל באנליטית, וזה נראה לי אחלה וחשוב, אז הדוגמה שלנו הייתה, אני אחזור עליה, אה, ואני אראה לכם את הנוסחה שאוהד התכוון, אני לא... לא אציב בנוסחה הזאת אולי, אבל אני רק אראה את הדוגמה הזאת. אז אנחנו רוצים לנסות לחשב שטח משולש, שהקודקודים שלו הם 3, 3, 1, 2 ו-2, 4. הדבר הראשון שעשינו היה למצוא את המשוואה של הישר הזה, אז בואו נמצא אותה. השיפוע שלו זה 4 מינוס 2 חלקי 2 מינוס 1, שזה 2. ונקודה עליו זה 1-2, אז y-1, y-2, לחלק ל-x-1 שווה 2, y שווה ל-2x-2, זאת אומרת y-2 שווה ל-2x-2, y, y שווה ל-2x. הדבר הבא שאוהד עשה, הוא העביר את זה להצגה הכללית של משוואת הישר. וקיבלנו שני x מינוס y שווה 0, המקדם של x הוא 2, המקדם של y הוא מינוס 1, והמקדם השלישי הוא 0. והשתמשנו בנוסחה של מחק נקודה מישר כדי למצוא את האורך, את הגובה. אז מהי הנוסחה של מחק נקודה מישר? אני מציבה את משוואת הישר. אני שמה את המקדמים של... את A ו-B, את המקדמים של XY בריבוע, 2 בריבוע ועוד מינוס 1 בריבוע, שורש. ובמקום הנקודה עצמה, אנחנו שמים את הנקודה שאת מרחקה אנחנו רוצים לחשב מהישר שבו הצבנו את המשוואה. אז 3 ו-3, מה אנחנו מקבלים? מקבלים 2 כפול 3 זה 6 מינוס 3 זה 3 חלקי שורש 5. זה ה-H שלנו. 3 חלקי שורש 5, ועכשיו כדי לחשב באמת את השטח המשולש אנחנו צריכים את האורך של bk, האורך של bk הוא 4 מינוס 2 בריבוע ועוד 2 מינוס 1 בריבוע שורש, שזה 2 בריבוע ועוד 1 בריבוע שזה שורש 5, לכן שטח המשולש יצא בסיס כפול גובה חלקי 2, בסדר? אז אה, אה, אורך הבסיס, נכון? זה אה, שורש 5 אה, כפול אה, גובה, 3 חלקי שורש 5 אה, חלקי 2, זאת אומרת 3 חלקי 2. זה נדמה לי שבכיתה אה, אמרנו 3, אז זה 3 חלקי 2. אה, זהו, ועכשיו... Uh, הנוסחה שאוהד דיבר עליה, אז היא נמצאת פה, אני אראה לכם אותה, זאת נקראת נוסחת הרון, אז uh, <coughs> כן, אז, A, B ו-C הם עורכי הצלעות, um, <coughs> S זה מחצית ההיקף, A ועוד B ועוד C חלקי 2, ברגע שיש לנו את S, אנחנו לוקחים, השטח הוא s כפול s מינוס a, s מינוס b, s מינוס c ומוציאים שורש. במקרה שלנו צריך לחשב עוד את האורחים של שתי הצלעות האלה. לקחת זה ועוד זה ועוד זה חלקי 2, ולהציב בנוסחה. זה כבר אני אשאיר לכם לעשות, או ש... אוהד יראה לנו בשיעור הבא.